אם הגעתם לכאן, כנראה שבחרתם להצטרף למשפחה שלנו ולהפוך את הרכב שלכם לטיפה יותר נוח וחכם. אז קודם כל, תודה. זה ה-Simple to Link Ultra, המתאם שיהפוך את האנדרואיד אוטו שלכם מחוטי לאלחוטי. בואו נראה איך אנחנו מתחברים אליו. נחבר את המתאם לשקע USB שיודע לקרוא את מערכת אנדרואיד אוטו. ניכנס לווי-פיי ונחפש את המתאם. הוא נקרא Smart Box. כאן נזין את הסיסמה 8x8. לאחר החיבור תקפוץ לנו התראה ונלחץ להתחבר תמיד. במידה ולא קפצה לכם ההתראה, זה בסדר. ההתראה מגיעה רק בסמסונג. במידה ומופיע לכם שאתם מחוברים ללא אינטרנט, אל תדאגו, זה מיד יסתדר ברגע שנתחבר לאנדרואיד אוטו. לאחר מכן נעבור לבלוטוס ונחפש את המתאם שלנו. נתחבר אליו ונאשר את בקשת השיוך. כבר ניתן לראות את הסימון של האנדרואיד אוטו בשורת המשימות. וזהו, ממש תוך שניות בודדות, אנחנו מחוברים לאנדרואיד אוטו באופן אלחוטי. שוב תודה שבחרתם Simple to Link ותתחדשו.